אז מה קורה משפחה כאן? דוד, מלך המשחקים בעוד סרטון חדש. גם לערוץ יוטיוב שלי, וגם המשפחה, אז בואו נתחיל. אני משחק ב5 לילות אצל פרדי, וואט דה פאק עכשיו. חבר'ה, אתם שומעים? יופי. אז חברים, זה 5 לילות אצל פרדי, בגרסה קצת שונה, כי זה עולה 10 שקל למשחק המקורי, אז בואו נתחיל. אני מזהיר, זה משחק אימה. הנה פון גיי. אוקיי חברים, בואו נסגור את שתי הדלתות. מה זה? פון גיי, די. מה זה עושה? אז אני לא אגע בזה, זה הורס לי את המיוזיק בוקס. הנה, על הבמה הראשית אף אחד לא נעלם. בואו נבדוק את פוקסי. גם פוקסי עוד לא יצא. אוקיי, אף אחד לא יצא מהבמה הראשית. אז אני, קוראים לו שלומי, שהוא נהיה קרח. כל פעם כשאני מגיע לפה, אני לא יודע למה. שלומי הלא קרח, שלומי קרח. שלומי הלא קרח, שלומי קרח. איזה כיף זה לעשות אותו עם קרחת. אוקיי, אף אחד לא יצא מהבמה הראשית. וגם לא נראה שפוקסי יצא. פוקסי זה מישהו אחר, אתם לא צריכים לדעת מי הוא. הוא די מפחיד, הבוי הזה. אוקיי, נשאר לי 70%. פוקסי, חברים, נעצר לי שנייה. פוקסי והאנימטרוניקס עוד לא יצאו מהבמה. מה כל הכבוד להם, ילדים אחראים מאוד. אוקיי, כמה זמן אנחנו כבר מצלמים? אז אני אעשה קאט ויחזור אליכם כשיהיה משהו מעניין. אוקיי חברים, חזרתי וראיתי שפוקסי כבר יצא מהבמה הראשית. אוי לא. גם פרדי, אפילו רק צ'יקה נשארה על הבמה. ילדה אחראית. גם פוקסי עוד לא זז. צ'יקה. אוקיי, כאן פרדי, הוא במסדרון. כאן בוני. אוקיי, אני מזהיר, אני הולך לכתוב ג'אמפסקר. אני כותב ג'אמפסקר. אוי לא, פוקסי כאן. פוקסי כאן. פוקסי כאן. אני לא... כתבתי ג'אמפסקר. אוקיי חברים, עוד לא חטפתי ג'אמפסקר של החיים. הנה, אתם רואים? חטפתי ג'אמפסקר מפוקסי בסופו של דבר. אז זה היה פרק 1 של 5 לילות אצל פרדי. אתם רואים, אתם רוצים פרק 2.